חנה בן עזיז. אנחנו... זה מחנה ראובן. תראי לי, איפה זה מחנה ראובן? זה מחנה ראובן, עד כאן, ועד הבית הקטן השאר הוא. מה הוא היה? הוא היה מטה, המטה של המגויסת, של בת ים. וגם אני, בתורנות הייתי גם פה. אבל מי שיותר יכול לדבר לך על מחנה, למה הוא נקרא מחנה ראובן? ראובן פנחס זה הרוג השני שלנו, שנהרג ב-22 בדצמבר 47. על שמו נקרא מחנה ראובן. זאת מפקדת ההגנה? וזה אני נספר לך. אלא? 48 עברתי לך, עבר מאיר ירקוני, המטה עבר לבית פרלשטיין. מבית ירקוני לכאן? בית פרלשטיין. מבית פרלשטיין לכאן? לא, כאן לא היה. כאן בא אחיש, אחיש מתל אביב. כן. אחיש מתל אביב, תפס את המקום הזה, לבטור למחנה שלהם. ואנחנו, אנשי בת ים המגויסת, עברנו לפנסיון ארמון, שהיה ברחוב הרצל. ואחר כך הרגע. ברחוב הרצל שם היה המחנה של המגויסת. מה היה תפקידו המקורי של הבית הזה? היה המקורי היה בית חולים משוגעים. בית חולים לחולי מי רוח, כהן השם. שהקימה משפחת גפן? גפן. מתל אביב.